שלום ושבוע טוב, חברים וחברות, כאן פולינה מייזל, ארט דירקטור של חברה יורזיה פרו. אני דבר ראשון רוצה להגיד לכם תודה על התגובות החמות ומדהימות שלכם. פשוט עשיתם לי את השבוע. וגם הרגשתי שזה דבר נהדר לחלוק איתכם דרך הווידאוים האלה את ההתלהבות וידע שיש לי לגבי המוצרים המדהימים שעכשיו אנחנו קיבלנו ויש לנו עכשיו בארץ, אבל אנחנו עוד לא כל כך מכירים אותם ולא כל כך מכירים מה לעשות איתם. למי שלא יודע, אני בין היתר גם ארומותרפיסטית מוסמכת, ולכן אני ממש שמחה לחלוק איתכם לא רק מהמבט הזה של ההתלהבות האישית, אלא גם מההתלהבות המקצועית על המוצרים המדהימים מטורפים שיש לנו כרגע. והיום אני רוצה לדבר איתכם קצת על שלווה ושקט נפשי ובלנס, תערובת של 80 מטרים שנקראת בלנס. בלנס. אז כולנו צריכים בלנס בחיים שלנו, בכל מה שאנחנו עושים ובכל מה שאנחנו לא עושים גם. אז יש לנו תערובת שהיא תערובת מקרקעת. זה אומר שנותנת לנו תחושה של רגליים על הקרקע. יש לה ריח נפלא. מה זה ריח נפלא? לכולם יש ריח נפלא, אבל אם להיות יותר מדויקת, יש לה ריח עצי, עמוק ומקרקע. זה באמת... טוב, היא הייתה גם לפני זה, כי התרגלתי איתה ביחד, ותכף אני אסביר למה, אבל... זה ריח שאתם חייבים לנסות אותו. אז יש לה ריח מקרקע, מרגיע, אבל לא מרגיע כמו להרגיע ללכת לישון, אלא מרגיע את התדר ובאז כזה, שלפעמים אנחנו בבזיזות כזאת בראש ואי שקט כזה. עוד אחד שהיא מאוד מאוד מתאימה לנושא הזה, זה תערובת שנקראת סרניטי, וזו תערובת פשוט יוצאת מן הכלל מבחינת הארומה שלה. זה שילוב של כמה דברים נפלאים שמייצר משהו שכל פעם שאני מריחה את זה, אני לא מבינה איך דוטרה הגיעו לשילוב הזה, שהשילוב הזה הוא משפיע עליי כמו איזה ולריאנה על חתולים. אתם יודעים שזה מסמם אותם, אז זה עושה לי ממש טוב בראש, התערובת הזאת, סרניטי. וסרניטי באנגלית זה אומר שלווה. זאת תערובת שנותנת לנו גם כן שלווה ורוגע, ו... יש לה ארומה פשוט מאוד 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 מיוחדת של משהו עדין כזה ומתוק, ואני לא אעבור לכם על כל המרכיבים כי היא מאוד מאוד עשירה במרכיבים, אבל רק כמה מהם זה לבנדר ואילנג אילנג וג'וניפר בריז וויטיבר ווניל ומיורם. זה לא משנה אפילו מה. אתם יכולים לקרוא בעצמכם באתר מה היא מכילה, אבל השילוב של כל הדברים האלה נותן לנו משהו אחר לגמרי. זה נותן לנו שלווה אמיתית. ועוד תערובת שלישית להיום, שאיתה אנחנו נסיים. זה תערובת שאני מאוד אוהבת להדגים איתה לאנשים ששואלים אותי, אבל למה בכלל 80 מטרים? מה בעצם הם עושים? למה זה טוב? אז אני בדרך כלל אוהבת לעשות כזה דבר, אני מבקשת את היד שלהם ומטפטפת להם טיפה אחת ומורחת על האור ומבקשת מהם בעדינות להיקרב את זה לפנים ולקחת כמה נשימות. מה זה? זוהי תערובת שנקראת סיטרוס בליס. ותחשבו על הפצצת אנרגיה הזאת של לערבב את כל השמנים היתרים של כל ההדרים ביחד, גם קלמנטינה, גם תפוז, גם אשכולית וגם לימון וגם ליים. אבל מה הם צריכים כשהם ככה ביחד משתוללים? הם צריכים שמשהו קטן ועדין יאזן אותם, וזה תהיה וניל. אז זה תערובת שבאמת באמת באמת אני עד שיש לנו אותה עדיין במלאי ולא נגמרה, כדאי. זה תערובת שהיא פשוט מצילה חיים אם צריך להעלות מצב רוח. או אם אתם נרדמים או מרגישים חסרי מוטיבציה, חסרי מרץ, חסרי אנרגיות. זה פצצה של אנרגיית שמש, כל התפוזים ביחד עם טיפה וניל כדי שהם לא ישתגעו לגמרי. תערובת שנקראת סיטרוס בליס.
אני יחד איתכם עכשיו בעצם פגשתי את ה... באיזושהי צורה מיוחדת כזאת, פגשתי את השקיעה. שקיעה זה דבר נפלא. שקיעה במוצאי שבת זה דבר עוד יותר נפלא, כי אנחנו מצפה לנו משהו חדש לכולנו, מצפה לנו שבוע נפלא, נפלא שבנפלאים. ככה אני רוצה שיהיה ואני מאחלת את זה לכולנו, ואני מאחלת לנו שבוע של בלנס, ושבוע של סרניטי, ושבוע של אנרגיות מקסימות, חמות של שמש, של סיטרוס בליס. תשתפו את הוידאו הזה עם החברים שלכם בכיף ובחינם ובשמחה לכל מי שאתם חושבים שהשמנים האלה יכולים לעזור או לתרום משהו, שלדעתי זה פחות או יותר כולם. אז תעשו את זה, ואנחנו נשמח מאוד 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 לתגובות בפייסבוק. ואם אתם כבר ניסיתם משהו עם השמנים האלה, אני באופן אישי ממש סקרנית לדעת. תודה. ועוד דבר מאוד חשוב ששכחתי להגיד, אז אנחנו ממשיכים כאילו אנחנו באותו מקום, ורק התאסף פה דיפיוזר. הדבר מאוד חשוב לגבי השימוש ומה שרציתי להגיד לכם. אז כמו שאמרנו, בלנס זה שמן שמעולה לשים אותו על העורף, על הצד הזה של הצוואר, ועל כפות הידיים ולקחת כמה נשימות עמוקות, אני רק חוזרת על זה. כפות רגליים, מעולה, להרגשה של רגליים על הקרקע. דיפיוזר. נפלא, לשים אותו בדיפיוזר. אותו דבר, סרניטי, דיפיוזר לפני השינה, מדהים. או טיפה על הכרית, גם. או גם כמה נשימות שאנחנו רוצים להירגע ולהרגיש שלווה. אותו דבר כאן. עם הסיטרוס בליס גם כן, דיפיוזר מומלץ ונהדר. על העורף נהדר, להרגש, לשים בצורה כזאת ולקחת כמה נשימות, או לשים כאן. דבר אחד רק כדאי להיזהר, לא שמים את השמן הזה נקי על האור לפני שיוצאים לשמש. ועוד טיפ מאוד מאוד חשוב ומעניין, שהוא נקרא עוגן של חוש ריח. וכמו שראיתם, אני הייתי אחרי התרגול ואמרתי לכם למה משתמשים בשמנים האלה בעבודה רוחנית כזאת או אחרת. כי נגיד, תחשבו שאתם עשיתם שעה של יוגה ומדיטציה ואתם מרגישים בשיא אחרי התרגול כזה. או שחיתם בבריכה, או רצתם, או רקדתם, או עשיתם משהו שמביא לכם את ההרגשה הזאת של להיות בשיא בצורה כזאת או אחרת, איך שאתם מגיעים לזה. תנסו לחבר איזשהו שמן שאתם אוהבים או תערובת, שלושת האלה מתאימים נהדר, מה שתבחרו. תנסו לחבר את התערובת הזאת לתחושה של להיות בשיא. זאת אומרת, אני עשיתי תרגול לדוגמה, מדיטציה, ואני יושבת, ובסוף של המדיטציה אני מרגישה נפלא, אני מרגישה בשיא הכוח שלי, אני לוקחת כמה נשימות. מה זה אומר עוגן של חוש ריח? אם אני אחזור על אותה פעולה מספר פעמים, אז הריח של אותה תערובת התחבר לי במוח עם ההרגשה הזאת של להיות בשיא. מה זה נותן לי? זה נותן לי בעצם כלי עוצמתי להחזיר אותי להרגשה הזאת מתי שאני רוצה. ואם אני לא יכולה באמצע יום עבודה ללכת לשחות בבריכה, להיכנס מיד לחדר כושר ולהתחיל לרוץ או לעשות משהו כזה, אני יכולה פשוט לשלוף את השלווה מהתיק, לקחת כמה נשימות, והמוח שלי מיד יעשה את הפעולה הזאת בשבילי, הוא יחזיר אותי להרגשה של העוצמה וכוח ולהרגשה של להיות בשיא. זה נקרא עוגן של חוש ריח, אני מקווה שהסבר הזה היה ברור. אני מאוד מאוד ממליצה לכם לבחור אחת מהתערובות האלה ולנסות לעשות את זה. למעשה אתם יכולים לעשות את זה עם כל שמן ותערובת שאתם אוהבים, אבל שלושת האלה מאוד מאוד מתאימים לעבודה שכזאת. תודה.